הם אומרים, אנחנו נמשיך לנהל את המאבק הזה עד שנקבל שוויון, אבל הם הוסיפו ואמרו, אנחנו מחויבים להילחם על ביטחונה של מדינת ישראל, כי אנחנו היינו ונשאר אזרחים סוג א', בלי קשר למה שהממשלה הזאת עושה. תודה לכם. אנחנו אלה שמאמינים בברית שווים. כל אזרח ישראלי הוא אזרח שווה זכויות, ואנחנו מחויבים לשוויון ללא תנאי ובלי קשר לתמיכה פוליטית בנו. אתכם, ממשלת ישראל, מחבר דבק השנאה והפחד. אותנו מחבר דבק של ערכים ושל דרך. אותו דבק של מגילת העצמאות. סליחה, גברתי, רק שנייה, גברתי. המשמר והמשמר יכולים לפנות את כל אלה שהרימו פלקטים. הם מניפים את מגילת העצמאות בכנסת ישראל. בכנסת ישראל לא מניפים שום שלטים, גם חיוביים ביותר. חברים מן המשמר יכולים לפנות את אלה שהגיעו עם שלטים. חברים עם שלטים, נא לצאת. בושה וחרפה. בושה וחרפה. מגילת העצמאות. חוק הלאום הוא בושה, אדוני היושב-ראש. מגילת העצמאות, שזה לא יהיה על עצמאות. כן, לא, זה לא... העצמאות זאת בושה. שהסדרנים פה נרצו לקבל את מגילת העצמאות. זה לא על חשבון הזמן שלך, עצרתי את השעון. ולעשות עם הסדרנות. עד שכל המפגינים לא יצאו, הדיון לא יתמשך. עד שכל המפגינים לא יעזבו את היציע, אנחנו לא נמשיך בדיון. להפגין, אני חותם כל יום על שניים-שלושה אישורים להפגנות, אבל זה מחוץ לבניין הכנסת. סליחה, גברתי, ממש לא... את לא אשימה בזה, אבל לא מוכן לנהל דיון באמצע ההפגנה. אני מוכרחה לומר שאני מאוד בעד הטקסט שהם הניפו, שזה היה מגילת העצמאות. הטקסט, אני לא פחות ממך בעד. אבל התנהגות בכנסת היא נוגעת לכולם. טקסטים חיוביים, אני גם לא מציע להם. כל מה שנשאר להם זה דמגוגיה וקצת... מגילת העצמאות, אתה שום אספקט עליה, שום רגש עליה, שום דבר. מה עם החולי נפש? מה עם החולי נפש? מה עם המצד של החולי נפש? אנחנו. הרי אתה פרובוקציה מהלכת. כל מי שהפגין שיצא החוצה.